על מעגל הרבייה ועל מונחי יסוד שקשורים למבנה ה-DNA בתוך התא, זה כולל את הדברים. אז גוף הדם, בדגש הומיוסטזיס, מעגל הרבייה שלנו, אלו המושגים שעוסקים בתוך הפרק שלנו, כמובן שיש עוד מושגים אחרים, תא רבייה, שנקרא גם גמטה, זה תא זרע עמידה ביצית אצל האדם, זיקות, אז זה תא ההפריה, תהליך ההפריה זה בו שיש מפגש בין תא זרע לבשתה ביצית, ולכבי ה-DNA יש לנו את החלק שנקרא כרומוזום, DNA, הפלואידים, כלומר חלק מכמות הכרומוזומים, חצי אצל בני אדם, תאים דיפלואידים, יש להם כמות כפולה של כרומוזומים, מיטוזה, מיוזה והתמיינות. אלו הדברים שדיברנו עליהם בקצרה, אני אקרא את השקופית הזאת במהרה, כי כבר חזרנו לה בשני שיעורים האחרונים. מעגל הרבייה מונחי יסוד, כל יילוד הוא צאצא של אב ובן. זרע אב מפרה ביצית של האמא, בהפריה מתמזגים שני תאי המין לתא אחד, תא נקרא זיגוטה, התא הראשון של העובר. לאחר הפריה, הזיגוטה מתחלקת חלוקות רבות ועוקבות, הקרויות מיטוזה, ובמהלך ההתפתחות, תאי העובר מתמנים לתאים שונים, המרכיבים מרקמות ואיברים שונים. אנחנו מתחילים מהרקמות הפנימיות, ועוברים לרקמות החיצוניות, כל תא תופס לעצמו תפקיד, בהתחלה תפקיד כללי, ואחר כך הופך להיות תפקיד מיוחד. דוגמה, אם אנחנו לוקחים עכשיו את הוולד שלנו, אז אם מסתכלים על האור ועל השערות, ומה שנמצא קצת מתחת לאור, אז בשלב הזה שהבלסטוציד גדל והפך להיות ממוין, היו לנו תאים שהיו בתוך התאים, בתוך צבר התאים הפנימיים, שהם אפשרו התפתחות הלב, מערכת העיכול וכל התאים הפנימיים, והתאים החיצוניים שנמצאים כאן, הם אלו שהתאים שעיצבו את החלק החיצוני של היילוד. זה פחות או יותר החלוקה בקצרה. שאלות על השקופית? אוקיי, היום אנחנו נתמקד בשקופיות הבאות, כי את זאת כבר חרשנו. אריאל, בוא תקרא בבקשה את השקופית הזאת. אל תא הביצה מגיעים הרבה תאי זרע. רק אחד מהם מפריע אותו, ואת ההפריה מתלכדים הגרעינים של תא הזרע ותא הביצה. כאן יש קישור לסרטון שראינו אותו בשני שיעורים האחרונים, אתם מוזמנים לראות אותו. בזמן של התייחדות תא הזרע ותא ביצה נפגש, אחרי שנכנס תא הזרע לתא הביצית, השכבה החיצונית נאטמת. למה תא הזרע הוא כל כך קטן ותא ביצית הוא כל כך גדול? מה אתם חושבים? בגלל שתא ביצית הוא פסיבי לעומת תא הזרע שצריך, תא ביצית צריך שיגיעו אליו לעומת תא הזרע שצריך להגיע אל הביצה. אוקיי, אז קודם כל הציינת עובדה מאוד חשובה, תא הזרע צריך לנסוע מסע ארוך של כמה סנטימטרים טובים, ולכן הוא צריך להיות קטן ויעיל בצנועה. אז למה לייצר תא ביצית כל כך גדול? הרי כמות ה-DNA היא יחסית, לא תופסת חלק גדול מהתא. בגלל שהאינטרס בייצור תא הביצה זה שכן יתפס בו זרע, לכן הוא כל כך גדול בשביל להגדיל את סיכויי הרבייה. יפה מאוד. אז תא הביצית הוא גדול כדי להגדיל את סיכויי הרבייה, זה יפה מאוד מה שאמרת, חידושים נהדרים. יחד עם זאת, בתא הביצית יש גם תפקידים נוספים שאין לתא הזרע. התא הביצית בעצם מהווה את התא המארח. הוא צריך לכלול בתוכו את כל העברונים, כמו למשל ריבוזומים, שאחראים לשכפול של החלבונים, רשת גולג'י, שהתפקיד שלה לעשות עיבוד לחלבונים, ועוד כהנה וכהנה, תא הזרע מגיע עם כמעט אפס עברונים שבתא, מה שהוא מכניס זה רק את ה-DNA, ומ-DNA בלבד אי אפשר לקיים תא. אז כך שהתפקיד של הביצית הוא תפקיד מהווה את בסיס ייצור התא
הבא, ולכן הוא מכיל את כל המרכיבים שבו. תא זרע כמעט ולא נותן לתאי הביצית שום עברון מתוך התא או שום חומר חיוני כמעט להוציא מה-DNA. כמובן שיש כמה חומרים, אבל העיקר זה ה-DNA וכל השאר הוא תפל. לכן תא זרע הוא ממש ממש קטן, כי הוא לא מכיל את כל העברונים שיעזרו לתא כדי לבצע את תהליך היצירת התאים הבאים, כלומר יצירת העובר. זו ההגדרה הכללית, ותודה לאריאל על החידושים. אחר תהליך ההפריה, יש פה חלוקה שמתחלקת, נקראת מיטוזה. את המושג הזה צריך להכיר, אני רוצה שאנחנו גם נרשום היום את רשימת המושגים שיש לנו, ונוכל גם אחר כך גם ליישם אותה בתרגיל. שלב המיטוזה, מיטה אחד, מקבלים שני תאים, שלושה תאים, ארבעה, חמישה וכן הלאה וכן הלאה, כאשר בדרך כלל התאים הם פי שתיים, משתיים, ארבע, מארבע, שמונה, שש עשרה וכן הלאה וכן הלאה. התהליך הזה הוא תהליך של חלוקה של התא, אבל שימו לב, הגודל שלו עדיין לא השתנה, עדיין לא הגענו להשרשה בתוך הרחם, אין לנו הזנה מבחוץ, לכן לתא אין מספיק משאבים כדי לגדול. נכון שמספר התאים גדל, אבל אם אנחנו מסתכלים על החומרים, כמות החומרים כמעט ולא משתנה, להוציא קצת כניסה של מים ועוד קצת חומרים, כמעט חומרים לא משתנים, רק בהמשך לאחר השרשה תהיה גדילה מאוד מאוד משמעותית של התאים, ואז נוכל גם לקבל ייצור יותר גדול. אז השלב הוא שלב בהתחלה של יצירת עוד ועוד תאים זהים. השלב הזה, כל תא זהה לאחר. בשלב היותר מאוחר, העובר עובר תהליך של התמיינות, כלומר לכל תא יש תפקיד משלו. בעצם כל תא מכאן הוא מעין תא גזע סופר על. אפשר לפתח מהתא הזה תא עצב ותא שריר ותא אור ותא מכל מיני סוגים, תא עצם וכן הלאה, כי התא הזה הוא סופר תא. לאחר מכן נוצרים בתוך הגוף של העובר תאים שיש להם תפקיד מיוחד. למשל, התאים של האור יכולים לייצר רק תאים של האור, הם לא יכולים לייצר תאים אחרים, כי חלק מה-DNA שלהם מושבת ולא יכול לעבוד. המילה המנחה שיש לנו כאן בתוך השקופית הזאת, זה המילה התמיינות. כלומר, חלוקה של תפקידים לכל אחד ואחד מהתאים. עכשיו אני רוצה שתהיו אותי בתוך השקף הזה, ונוסיף קצת מושגים. את המושגים שאתם כותבים, אני אכתוב לכם כאן בתוך קובץ שילווה אותנו השיעור, ואני מבקש שילווה גם אתכם בכתיבה בצורה נכונה. מעגל הרביעה, עובר, נרשום רשימה של מושגים שיש לנו כאן. יש לנו DNA, שזה החומר התורשתי שלנו. תכף נפרט אליו, אז תשאירו את השורה של DNA מרווחת. יש לנו, בתוך ה-DNA, יש לנו סליל כפול. נדבר גם למה הוא סליל כפול ומה החשיבות שלו. ומעבר לסליל הכפול, יש לנו, נקרא לזה פקת חוט ה-DNA הכפול, אפשרות אחת היא 23 פקעות, 23 פקעות שכל אחד מהם באדם נקרא כרומוזומים. זה בתא מין, בתא רגיל יהיה או כמות כפולה בתא רגיל, כלומר 23 זוגות.
אז זה כרומוזומי בתא מין, או כמות כפולה בתא רגיל, אלו האפשרויות שלנו. יש גם מצב אחר, שהוא המצב הרווח של התא, היא פקעת, פקעת חוטית, של כל ה-DNA בעיצוב, במקרה שלנו של האדם, זה 46 כרומוזומים, שהם כולם ביחד, אנחנו רואים רק פקעת אחת. הפקעת הזאת, הפקעת מאוגדת על ידי חומרים, כגון חלבונים, סליחה, כגון החלבון, היסטון. החלבונים מקבוצת היסטונים. זה מה שיש לנו לגבי ה-DNA, זה שאמרנו שיש לנו חומר תורשתי, הוא סליל כפול, הוא מאוגד בפקעת חוטית, ויש לנו כרומוזום בתא מין ובתא רגיל. השם של תא מין, אנחנו מכירים אותו, למדנו אותו כבר בשיעורים קודמים, ואתם גם יכולים לרשום אותו, אז בואו נגיד מושגים נוספים, יש לנו ככה, תא אפלואידי, שהוא גם תא שישמש אותנו כתא מין, והוא נקרא גם גמטה. יש לנו תא דיפלואידי, שהוא תא רגיל. אז אלו המושגים שלנו, ובואו נתחיל לבאר אחד לאחד. DNA הוא חומר תורשתי, את החומר התורשתי הזה אנחנו מקבלים אותו בדרך כלל מההורים שלנו, והחומר התורשתי הזה נקרא DNA, זה ראשי תיבות של שלושה חומרים שקושרים זה בזה, שהראשי תיבות זה אומר דאוקסי, ריבוז ואסיד. DNA, דאוקסי, ריבוז, נוקליאר אסיד. R, נכון, האות R נפלה, מכיוון שיש לנו חומר אחר שאנחנו משתמשים ב-R שלו, וזה החומר שנקרא RNA, וה-RNA זה חומר זהה לחומר שלנו, משתמשים בו ב-RNA, ב-R שלו, כדי לתאר את ההבדל בין אחד לשני. המילה דאוקסי, זאת אומרת ללא חמצן, כלומר משהו שהוא ללא חמצן, דאוקסי ריבוז, נוקלר אסיד, ה-R לא נמצאת, ובואו נראה מה זה אומר דיאוקסי. דיאוקסי זה הקיצור של ללא חמצן באנגלית, שאני רוצה להגיד ללא חמצן, כלומר יש לנו חומר שנקרא ריבוז, ריבוז זה סוג של סוכר, והוא חסר חמצן. הוא נמצא בגרעין, לכן הוא נקרא נוקלר, ויש לו גם תכונות בסיסיות, זה לא מודגש כאן בשם, ויש לו גם מה שנקרא יכולת חומצית. המבנה שלו, מבנה כולל סוכר שנקרא ריבוז, הוא מכיל גם בסיס ופוספט, שזה החלק שנקרא חומצה. הבסיסים שיש לנו, נשום את זה, את האותיות הקיצור שלהם, היא A, C, T ו-G. אלו הבסיסים שיש לנו שמרכיבים אותו. אם מישהו רוצה להעתיק את זה לקובץ וורד, יותר נוח לו בוורד, אז אני אעביר את זה בצ'אט, כדי שיהיה לכם אפשרות פשוט להעתיק את מה שכתבתי כאן. שאלות על זה? טוב. המושגים האלה הם מושגים חיוניים כדי שנבין אותם. עכשיו אנחנו ננסה לראות בתוך החלק שלנו מה זה DNA כפול. בין הבסיסים, סליחה, בין הבסיסים בחוט
נקרא פולימר של ה-DNA, בחוץ פולימר DNA, לבין חוט המקליל, ישנם כוחות חשמליים שמושכים את שני הגדילים. אז מה שתיארתי כאן, אני רוצה לתאר בציור, בהתחלה תיאור שהוא תיאור סכמטי, ואחר כך בתיאור שהוא גם... אוקיי. מה שתיארתי כאן, אני אשתמש באיור. אני אנסה לראות את המרכיבים השונים שיש לנו באיור, כדי שנוכל גם לראות כיצד זה בא לידי ביטוי. אני אנסה לראות את הדברים שיש לנו כאן. אז נראה את החלקים, אני אנסה להכיר אותם, אחד לאחד. אז החלק הזה, כמו שאריאל אמר, נקרא החלק של הזרחה. החלק הזה מהווה את החלק החומצי של ה-DNA. זה מה שאמרנו פה, שראשי תיבות של DNA זה דאוקסיריבוז נוקלאר אסיד. אסיד זה החומצה שלנו. אז יש לנו את החלק הזה של החומצה. הוא קשור כאן למחומש, שהמחומש הזה מבטא לנו את הריבוז. זה החלק של הסוכר. שם הסוכר, ריבוז. לריבוז הזה יש קשרים שבצד אחד קושר אותה לחומצה שנמצאת למעלה, בצד שני הוא קושר אותה לחומצה שנמצאת למטה. תכף אנחנו נראה מה זה חומצה של למעלה ומה זה חומצה של למטה. לריבוז הזה יש גם קשר לקבוצה שמסומנת פה בירוק. היא נקראת, הקבוצה הזאת, קבוצת הבסיס. כמה צבעים, יש עוד צבעים חוץ מירוק? איזה אי פה עוד צבעים? לבן. רק לחלק הבסיסי, חלק הזה. יש ירוק, נכון, יש במרכזו לבן, אבל האם יש פה עוד בסיסים? אתם רואים אותם, איזה צבעים אתם רואים? יש גם סגול, ורוד. יש גם סגול, יש גם ורוד. כחול. וסוג חלחל, נכון? יש כל מיני, יש סך הכל, כמה צבעים יש לנו של הבסיסים, של אלו שנמצאים כאן במרכז? ארבעה. ארבעה, נכון? בואו נראה את הארבעה האלו. הירוק כאן למעלה... לא, חמישה אפילו. בואו נסתכל עוד הפעם. הירוק כאן למעלה נקרא אדנין. הסימון שלו זה A. נקרא לזה ורוד, לא יודע, משהו כזה, צבע גוף. נקרא ציסטאין. הוא מסומן פה בעזרת האות C. הבא אחריו הוא הטימין, שזה הסגול כאן למעלה, הוא מסומן באות T. מי עוד חסר לנו? ג'י. ג'י, איפה הוא נמצא? רואים איפה הוא כתוב? גואנין. גואנין, נכון. כאן הסגול שנמצא לנו זה הגואנין. אז יש לנו אדנין, ציטוזין, טימין וגואנין. בואו נראה את הרכב של ה-DNA. DNA, אז אמרנו שזה דאוקסי, לא דיברנו עליו בכלל, אבל דיברנו על הריבוז. ודיברנו על האסיד, וזה שזה נוקלאר, זה אומר שהוא בא, נמצא בתוך הגרעין. מה זה הדאוקסי? דאוקסי מתייחס למילה ריבוז, זה הריבוז, זה סוג של הסוכר, וכאן בעמדה הזאת אין חמצן. עכשיו, העמדה הזאת היא עמדה שנמצאת בסמוך לבסיס. אז הבסיס קושר בעמדה אחת, אל הטבעת המחומשת, ובצד אחד יש לו חמצן, בצד השני אין לו חמצן. אז פה אין חמצן. אילו זה היה RNA, אז הקישור הוא היה נותן פה משהו אחר. כלומר, ב-DNA, החלק שקושר כאן למטה,
הוא מימן. כלומר, פה יש מימן. אומנם הוא לא כתוב, אבל יש פה קשר למימן. זה מה שיש ב-DNA. אם זה היה RNA, במקום מימן, היה לנו חומר אחר. זה היה פשוט O ו-H. זה היה RNA. זה כל ההבדל בין RNA לבין DNA. האם יש פה חמצן, או האם יש פה מימן. אז זה המצב של RNA, וזה המצב של DNA. אלו האפשרויות שאנחנו... Okay. הדנ"א עכשיו, הוא שייך ל-RNA או ל-DNA, לפי שהוא עכשיו מוצג. אתם רואים שיש פה חמצן? זאת אומרת שזה RNA. ועכשיו, זה DNA. זה כל ההבדל ביניהם. טוב, אז זה ראינו לגבי הריבוז. מה זה RNA ומה זה DNA. עכשיו, יש לנו פה שרשרת ארוכה ארוכה. השרשרת הזאת בנויה מפוספט, סוכר. פוספט, סוכר. פוספט, סוכר. ולסוכר קשור בסיס. פעם אדנין, פעם יש לנו ציטוזין, פעם יש לנו תימין, ופעם יש לנו גוונין. הרצף פה הוא רצף שרירותי לחלוטין, זה לא רצף שקובע שום DNA, אלא פשוט ייצגו את ארבעת הבסיסים אחד אחרי השני. אז יש לנו חוט של DNA. כאן זה החוט של ה-DNA. שימו לב שיש פה חוט, אבל הוא לא חוט יחיד. איפה יש לנו פה עוד חוט? אלונה. מצד ימין. יפה מאוד. מצד ימין יש לנו עוד חוט כזה. זה מה שקראנו מקודם, שיש לנו סליל כפול. סליל כפול, זאת אומרת, יש לנו חוט מצד אחד, וחוט מהצד השני. אלו שני חוטים של DNA. עכשיו, בין שני החוטים של ה-DNA, אמרנו שיש כוחות חשמליים. אם תסתכלו כאן על המימד המרכזי, תראו שבאזור הזה יש קווים מקווקווים. הקווים מקווקווים אומרים שאין קשר כימי, אלא יש משיכה חשמלית. האזורים האלו מתארים משיכה חשמלית שמתבצעת בין שני החוטים. כמובן שכל החוטים נקראים DNA, הוא לא מורכב רק מהחוט הזה, אלא חוט קשור גם את קבוצת הבסיס שלו. קבוצת הבסיס קשורה ליחידה, זאת יחידה אחת, ופה יש לנו עוד יחידה, קצת חרקתי מזה, הנה עוד יחידה, נו, עוד יחידה, ויש לנו פה עוד יחידה, ועוד יחידה, ובמקביל, היחידות של החוט השני, הן נמצאות כאן. כלומר, סך הכל בין היחידות, יש משיכה חשמלית. החלק הזה נקרא ריבוז. זה החלק של הסוכר. זה הריבוז. כמה ריבוזים יש כאן בתוך התמונה? שמונה. יפה מאוד, שמונה ריבוזים בתוך הציור שלנו. יפה מאוד. עכשיו ננסה לתאר עוד חלק שיש לנו כאן. החלק הזה שיש בו P ו-O. אריאל, איך קוראים אותו? אמרת מקודם? זרחה. נכון. זרחה זה גם החלק שמסומן על ידי האות A. למה הוא מסומן על ידי האות A? אולי בגלל השם שלו באנגלית. השם שלו באנגלית, זה אומר שיש לו חומציות. הריבוז מסומן על ידי איזה אות? R. זה מסומן על ידי האות R. אז יש לנו ריבוז ויש לנו אסיד. ומה זה החלק הזה הירוק, הוורוד, הסגול? אלו נקראים בסיסים. אלו החלק של הבסיסים. נקרא בסיס.
יש לנו כמה בסיסים, יש לנו A, C, T ו-G. אלונה, מה הקו שאני מצייר עכשיו מתאר? את ההפרדה שזה קושר ביניהם. זה לא הפרדה, זה החיבור, נכון. מה שקושר, מה שקושר את חוט ה-DNA. יפה. אריאל, זה קצת שאלה קשה. האם החוט הימני דומה לחוט השמאלי ב-100%? לא. תן לי הבדל אחד. בגלל ש... רגע. קודם כל זה שיש כאילו סדר שונה של חומרים, יש חומרים שונים שמורכבים אליו, כאילו יש צד אחד עלינים, צד שני טימין, צד אחד בוענים, צד שני ציטוזין. מצוין. קודם כל, מה שיש בחוט הימני לא דומה לשמאלי, כי יש בסיסים שונים. אם יש פה טימין, פה יש אדנין. אם פה יש ציטוזין, אז פה יש גואנין, וכן הלאה וכן הלאה. אתה צודק, מצוין. האם יש עוד הבדלים? יש עוד הבדלים. האם אתה רואה עוד הבדלים? חוץ מהבסיסים שקשורים לזה. יש את ה... כאילו, קצה של החמש והקצה של השלוש, שזה הפוך. מעולה, נקודה מאוד מאוד חשובה. פה כתוב 3, בצד השני כתוב 5. אותו דבר גם בצד השני, פה 5 ופה 3. למשמעות של המספר, אנחנו רק צריכים להכיר שיש לו משמעות, לא צריכים לדעת לספור אותו, אבל אני אראה לכם איך סופרים אותו. יש פה מספר שמתחיל מכאן. הסוכר הוא המרכז שלנו, זה הסוכר שלנו, שמסומן על ידי האות R, ריבוז. מה שקשור לסוכר נקרא עמדה אחת. אנחנו סופרים בכיוון הזה, שזה כיוון השעון. 1, 2, 3, 4, ופה יש עוד נקודה שנקראת 5. המקומות האלו שאני סופר, הם מקומות שבהם נמצא היסוד פחמן. 1, 2, 3, 4, 5. הקבוצה הזאת של הפוספט, מה שנקרא זרחה, קשורה לפחמן מספר 5. בחוט המקביל שלה, יש גם כן סוכר, והוא קושר... הבא, עמדה מספר אחת קושר הפחמן לתימין, לא קושר, עמדה 3 הוא קושר ל-OH, שזה כמו הפוספט שיש לנו פה. אז הוא קושר בעמדה מספר 3. אנחנו נוכל לראות שהקשירה בחוט השני תהיה בצד אחד 5, בצד השני שלו תהיה 3. שאלות לגבי המבנה של החוט של ה-DNA, על המבנה שלו שמכיל סליל כפול. האם צריך שאלות, האם יש לכם שאלות לגבי הסליל הכפול? טוב, אז אני שואל אתכם שאלות, ואתם עונים על השאלות האלו בצ'אט, כל אחד באופן פרטי. בסדר? אז נא לענות על השאלות האלו עכשיו בצ'אט. כמה בסיסים מצוירים, אתם כותבים, יכולים לכתוב את זה במספר, מצוירים באיור של ה-DNA. אז זה בסיס אחד, אז יש לנו פה אחד, וזה הבסיס השני. יש לנו כבר שניים. זה השלישי, זה הרביעי, זה החמישי, שישי, שביעי ושמיני.
אז יש לנו סך הכל 8 בסיסים. בסדר? האם מישהו לא רואה את השמונה בסיסים? כולם רואים 8 בסיסים? כן. אוקיי, סבבה. עכשיו, נלך לשאלה מספר 2, ונראה. אלו קשרים, סלש, כוחות, מחברים את הדו גדיל של ה-DNA. יופי. אז יש לנו פה שני חוטי הבסיסיים, כלומר של ה-DNA, מחוברים על ידי כוחות חשמליים. יפה מאוד. שעושים בדיקה לקורונה. מה שעושים זה בדיקה שקשורה לבדיקה גנטית. הבדיקה השנייה נקראת PCR. PCR. כאשר המילה PCR היא ראשי תיבות של סוג התהליך שהם עושים אותו. Poly Chain Reaction. פולי זה הרבה, צ'יין זה שרשרת, ריאקשן, כלומר שישנו שכפול של DNA שנעשה בתהליך מחזורי. בבדיקה של האנטיגן שרשום C ו-T, זה קשור ל-C ו-T של ה-DNA? שאלתי אם הבדיקת אנטיגן ה-C ו-T קשור ל-DNA. בסדר, אז אני אענה על זה. אז הבדיקה שאנחנו עושים ב-CVT היא בדיקה שזה מילים באנגלית. יש לנו את המילה C, שזה אומר control. זה אומר שקודם כל הבדיקה עובדת, כלומר, ששמת, בוא נגיד, חומר. זאת הבקרה, לא? גם רשום נכון. את זה בהוראות שזה הבקרה. נכון. והחלק השני כתוב, true. אז זה true? כלומר, קיבלת positive. כלומר, קיבלת ידיעה שהבדיקה נעשית נכונה. בסדר? זה לגבי הקורונה. נכון, יש את זה גם בהוראות. אוקיי, אז ראינו את החלק הראשון שדיברנו על ה-DNA. עכשיו, אחרי שדיברנו על הסליל הכפול, אני רוצה לראות על הפקעת החוטית. הפקעת החוטית יוצרת 23 כרומוזומים. את זה אנחנו נכתוב בשקופית הבאה. בעצם אפשר גם פה, אבל זה קצת יעמיס על השקופית, אז אני מעדיף בשקופית הבאה. אז רגע נחבא את ההצגה. אוקיי. אז יש לנו 23 כרומוזומים, את זה אני אקטין מאוד מאוד, כי עכשיו הוא לא ישמש אותנו. אנחנו מדבר על הפקעת החוטית. אני מצייר את הפקעת החוטית שלנו בצורה של קווים ישרים, כי זה יותר קל לי לצייר, לא בגלל שזה יותר נכון לתאר. אז יש לנו פקעת חוטית שמצוירת על ידי קו, במקרה שלנו, אבל בפועל היא הרבה יותר... מפותלת, היא לא קו, אבל זה רק מבחינת הנוחות שקל לצייר קו. הפקעת החוטית הזאת, אצלנו אנחנו נקרא לה, יש 23 פקעות כאלו, כל פקעת כזאת נקראת כרומוזום. עכשיו, הכרומוזומים הם בנויים בדרך כלל בצמדים. כלומר, הפקעת הזאת היא הסוגה אגודה בכרומוזום, שכל קו שתיארתי אותו, כל קו מהקווים האלו שתיארתי פה למעלה, זה הקו שמתאר דו גדיל של DNA. כלומר, הקו הזה שתיארתי פה כאן למטה, זה אומר שזה דו גדיל. וגם זה דו גדיל. מכיוון שיש לנו פעמיים, והם נמצאים ביחד, יש לנו גם נקודה שמחברת אותם.
הנקודה שמחברת אותם נקראת צנטרומר. זאת יחידה שתחבר בין שניהם. זה נקראת צנטרומר. כמה כאלו בפועל יש לנו? באדם יש לנו 23 פקעות כאלו, שכל פקעת מורכבת מסליל DNA כפול, שמרכיב כרומטידה, ועוד סליל DNA כפול שמכיל עוד כרומטידה, את השנייה, וצנטרומר שנמצא מחבר ביניהם, שזה הצנטרומר. אוקיי? אז יש לנו 23 פקעות כאלו שיוצרות בתוך תא מין 23 כרומוזומים. שאלות על זה? בואו נראה אם הבנו. נענה על השאלה הבאה. כמה בסיסים, לפי הציור, כמובן שזה לא באמיתי, זה רק לפי הציור, יהיו בכרומוזום דמיוני זה. שאלה היא, כמה בסיסים יהיו בכרומוזום דמיוני זה. דמיינו שזה, הסטיל הכפול הזה, זה כרומטידה אחת. כרומוזום דמיוני. אין כזה כרומוזום בפועל, אבל אני תיארתי אותו. מה אמרתי? שכל כרומוזום בנוי מכרומטידה, זה כרומטידה, וכל כרומטידה זה בעצם סטיל כפול. כרומוזום בנוי משתי כרומטידות, אחת ושתיים. ביניהם יש צנטרומר. אני שאלתי כמה בסיסים צריכים להיות כאן, בכל הכרומוזום שיש לנו. יש פה כרומוזום שמורכב משתי כרומטידות. אני שאלתי כמה בסיסים יש לנו פה. זוכרים מקודם ראינו פה את הבסיסים, זה בסיס וזה בסיס וזה בסיס וזה. שאלתי כמה בסיסים יש בכל החלק הזה. כמה בסיסים יש פה? טוב, אז התשובה היא, כמו שכתבתם, התשובה היא 16 בסיסים. 16 בסיסים. ולמה 16 בסיסים? זה נובע מזה שבצד אחד, מה שספרנו מקודם פה, יש 8 בסיסים. אז לכן יש פה כאן 8, ובצד השני יש גם כן 8 בסיסים. זה כמובן כרומוזום דמיוני לחלוטין, אין כזה בפועל שום כרומוזום. שאלות יש לכם? טוב. אז מה שמתואר לנו כאן זה כרומוזום שיש לו דוג דיל, והדוג דיל הזה מורכב משתי כרומטידות, כמו שראינו מקודם בציור. עכשיו אני עובר אל השקופיות שמצגות לנו בפרק, רק נשאיר את המצגת בצורה כזאת, שנראה מה זה כרומוזום. יעל, בבקשה תקריא את הכותרת. תאי הרבייה הם הפלואידים ושאר תאי הגוף הם דיפלואידים. מצוין. בכל אחד מתאי הרבייה, תא ביצית ותא זרע של האדם, יש 23 כרומוזומים. כלומר, כל אחד מכם יש 23 כרומוזומים. תאים שיש בהם מערכת עמידים. נהוג לומר שמספר הכרומוזומים הוא N. באדם זה 23. בזיגוטה, הנוצרת מהתלקטות תאי מין בתהליך ההפריה, יש מערכת כפולה של כרומוזומים. ובסך הכל יש לה 46 כרומוזומים. הכוללים 23 זוגות. כלומר, כרומוזומים הומולוגיים. מה שעשינו מקודם, אנחנו תיארנו סוג של כרומוזום.
אם זה כרומוזום א', אז כרומוזום ב' יכול להיראות, נניח, קטן יותר. לכל תא מין יש 23 כרומוזומים, גדלים שונים, צורות שונות. כאשר יש תא זיגוטה, אז מתלכדים התאים של הכרומוזום, כרומוזומים של הנקבה, יחד עם הכרומוזומים של הזכר. ונוצרים לנו עכשיו עותקים כפולים. יעל, מה התיאור הזה שציירתי אמור לסמן? מה זה זה? זה מה ש... אלונה, מה זה הציור הזה שציירתי? משהו מסומן בחץ? לא יודעת. אתם צוחקים עליי, נכון? אריאל, מה זה? זה מה שאמרתם קודם. זה הכרומוזום. כן. נכון, תודה. זה הכרומוזום. כמה סוגי כרומוזומים ציירתי כאן? ציירת סוג אחד, אבל ארבע כאן. זה סוג אחד, וזה סוג שני. הם נגדלים בגודל שלהם, בסדר? כן. אז ציירתי פה שני כרומוזומים שנבדלים בגודל שלהם. אני מסתכל על הגודל שלהם שנראה כלפי חוץ. גם בתא של הנקבה וגם בתא של הזכר, כלומר בתא הפלואידי, יש 23 כאלו. אני תיארתי רק שתיים, יש בפועל 23 כאלו. בזיגוטה, שזה השלב הזה שכאן, כמה כרומוזומים יהיו לנו כאן? כתוב 46. למה כתוב כאן את המילה, את הסימון המתמטי, שני N? הסיבה היא? אולי זה נותר את הגדלים, כי יש שתי גדלים. נכון, זה פעמיים כל הגדלים שיש לנו. כלומר, כל הכרומוזומים האלו, כמו שתיארנו אותם מקודם, אלו יגיעו לכאן, ובמקום שהם יהיו מופרדים, הם יהיו עכשיו כולם בתוך הגרעין ביחד. כלומר, עכשיו הם יפכו להיות ביחד. אז יש לנו פה 23 זוגות. לפי התיאור שאני תיארתי, יש לנו שניים גדולים ושניים קטנים. להם נקראים שני N, מכיוון שמהגדול יש לנו פעמיים, מהקטן יש לנו פעמיים. ובאדם יש 23 זוגות כרומוזומים. זוגות כרומוזומים. אוקיי, עכשיו בואו ננסה לראות אם אנחנו עונים על השאלה הזאת, ותגידו לי בבקשה את התשובה בצ'אט. כמה כרומוזומים הומולוגיים יש בתא דיפלואידי של אדם. צריך להיות מספר. כמה כרומוזומים הומולוגיים יש בתא דיפלואידי? טוב, אז התשובה כתובה לכם לנגד עיניכם, כמו שאתם בוודאי ראיתם, והנה התשובה, יש 23 זוגות כרומוזומים הומולוגיים. השאלה התייחסה למספר הכרומוזומים ההומולוגיים. אז נכון שהמספר 46 זה מספר רגיל, אנחנו עונים אותו בדרך כלל 23 זוגות. מי שכתב 46 התשובה היא נכונה, אבל צריך לכתוב זוגות, ויפה כתבתי, כל הכבוד. מצוין. השלב הבא. יעל, בואי תקראי בבקשה את הפסקה הזאת. יעל? כן.
כן, סליחה. כל תאי הגוף שנוצרו מהזיגוטה בתהליכי המיטוזה זהים לזיגוטה מבחינה גנטית, כלומר גם בהם יש 46 כרומוזומים. תאים שיש בהם מערכת כפולה של כרומוזומים נקראים תאים דיפלואידיים, נהוג לומר שמספר הכרומוזומים בהם הוא 2M. מצוין, יפה מאוד. בוא ננסה לראות אם אנחנו מכירים את כל המושגים. אז כל תאי הגוף מכילים שנוצרו מהזיגוטה, כלומר התחברות של תא זרע ותא ביצית, כמו שראינו פה, יש לנו זיגוטה. עכשיו הם הופכים להיות רבים יותר, כלומר יש לנו התפתחות. כל התאים האלו הם זהים, יש להם 46 כרומוזומים או 2N כרומוזומים הומולוגיים, במקרה שלנו 23 כרומוזומים הומולוגיים. התא הזה נקרא תא דיפלואידי. כל אחד מהכרומוזומים מצויים בגרעין התא, מכיל מולקולת DNA ארוכה בעלת מבנה דמוי סולם. במולקולה זו נמצאים הגנים, כלומר נקודת בכל המידע הגנטי שעל פיו העובר נוצר, גדל, מתפתח ופועל במהלך ההיריון ובמשך כל חייו. בזיגוטה יש 23 כרומוזומים שמקורם בהם, 23 כרומוזומים שמקורם באב. כלומר, התרומה הגנטית של שני ההורים לעובר שווה. מצוין. לפני חלוקת התא, מה שנקרא המיטוזה, כל אחד מהכרומוזומים משתכפל. אז ראינו שיש לנו את הציור של הכרומוזום, הוא מתחיל להשתכפל. השלב הזה של השכפול כורך כמה שלבים. כלומר, לפני המיטוזה הראשונה, כלומר, לפני שהתא הזה משתכפל, חלה הכפלה של הכרומוזומים. כלומר, המספר של הכרומוזומים הולך וגדל. אז אם יש לנו זוגות הומולוגיים, הנה זוגות הומולוגיים, הגודל שלהם הוא זהה. הכרומוזומים האלו נקראים כרומוזומים הומולוגיים, כלומר הם זהים. בכל כרומוזום יש כרומטידות, מכיוון שהן צמודות אחת לשנייה, הן נקראות כרומטידות אחיות. יש פה עוד זוג של כרומוזומים, מצויר פה בצבע צהוב קטומטם. זה זוג אחר של כרומוזומים הומולוגיים, גם לכל אחד מהם יש כרומטידות אחיות. לאחר ההכפלה, שני העותקים זהים לכל אחד מהכרומוזומים. כל אחד מתאי הבת הנוצרים לאחר ההתחלקות מקבל העתק אחד של כרומוזום, ובסך הכל יש 46 כרומוזומים. כלומר, כל המידע הגנטי שהיה בזיגוטה, עבר בשלמותו לשני תאי הבת וכן הלאה בחלוקת המיטוזה. אז מה שראינו בשיעור בהתפתחות הראייה, התמקרנו בעיקר ב-DNA, ראינו שה-DNA שלנו מורכב מחומר שיש לו ראשי תיבות, שזה דאוקסיריבוז נוקלאר אסיד, כאשר כל חלק וחלק מה-DNA מיוצא כאן ב-U, אז יש לנו דאוקסיריבוז, כלומר אם זה הריבוז שלנו, אין לו בעמדה מספר 2 חמצן. החומר שלנו נמצא בנוקלאה, כלומר בגרעין התא, והוא מכיל קבוצה חומצית, אסיד. בנוסף, החומר שלנו מכיל גם בסיס. יש לנו בסיס, שזה יכול להיות אדנין, תימין, גואנין וציטוזין. המבנה של ה-DNA הוא מבנה דו-סלילי, כלומר, יש לנו סליל אחד בצד אחד, וסליל אחר בצד השני, שמה שמחבר אותם זה הכוחות החשמליים שאפשר לראות פה בקבקוב. תמיד נמצא את אדנין קשור לתימין, ואת גואנין קשור לציטוזין, חוץ מטעויות גנטיות שאז הקשירה היא לא טובה.
ראינו גם דבר נוסף, שה-DNA ארוז בפקעת. יש פקעת בשלב מסוים של התא שנקראת כרומוזום. ואת הפקעת הזאת תיארנו על ידי שני קווים, שתי כרומטידות החיות, עם נקודה אחת שמחבר אותה שנקראת צנטרומר. בשלב של חלוקת התא, בשלב של חלוקת התא לאחר שנוצרת הזיגוטה, נוצרים תאים מקבילים שהם זהים אחד לחלוטין, על ידי כך שיש לנו שכפול של התא, השכפול של התא נקרא מיטוזה. כמו שקראנו פה, כל תאי הגוף שנוצרו מהזיגוטה בתהליך נקראים, תהליך המיטוזה, הם זהים לחלוטין. ראינו את הכרומטידות, כרומטידות החיות. אוקיי, תודה רבה לכם על ההשתתפות, שיהיה לכם שבת שלום. שבת שלום. שבת שלום, להתראות.